נמצאים ערב שבת, פרשת כי תישא. שם התורה אומרת, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו. כלומר, עובר על הפקודים, חצי לשקל ושקל לקודש. הכי בעיקרים, המציאות הזאת, אנחנו נמצאים בה היום, בעלת הקורונה, מה שנקרא. ממש רואים את זה בפרשת שבוע הזאת, ולא יהיה בהם נגב לפקוד אותם. זה ייתנו. זה ייתנו, רבותיי, כל יהודי צריך לדעת, הזה ייתנו זה אלי וענווהו. את הזה אלי וענווהו צריך לתת, כל אחד צריך לדעת שהקורונה הזאת, כולם מדברים קורונה, קורונה, והם אומרים שגם בספרדית קורונה זה כתר, ואומרים שרואים בבדיקות המעבדתיות בדם, רואים כתרים. זה הנגיף הזה, בר מינן. זה אומר, רבותיי, שהכתר של המלך כנראה לא מספיק מכובד. כל אחד מאיתנו צריך לראות איפה הזה אלי והנבאו שלו. זה ייתנו. איפה הזה אלי והנבאו שלנו? להתנאות לפניו במצוות, להתנאות לפניו בבית הכנסת, לשמור על קדושת המקום, קדושת המחשבה, לא לדבר דברים בטלים, לא לדבר שטויות, לא מחלוקות, לא ריבים, לא לשון הרע. כל הדברים הללו הם הצלה בטוחה, תדעו לכם, הצלה בטוחה. אין לזה שום היגיון. אף אחד לא יכול לעשות כלום. כל המדע וכל הקדמה, כולם אצבע אלוהים, הידיים שלהם למעלה. כולם הידיים שלהם למעלה, אצבע אלוהים. צריכים לדעת שאם אנחנו נהיה חזקים, ואנחנו נלך לשורש ולא לענפים, זה בגלל זה, בגלל זה, זה כבר אשר קרחה בדרך, הופכים את זה לדרך מקרה. צריכים לדעת שלכל דבר יש סיבה מלמעלה. שום דבר לא קורה סתם. אני אמרתי שקורונה זה מלשון מקרה. קורונה, קרה, קרה. אבל צריכים לדעת שזה ממש לא נכון. זה לא נורא בעיה. חס ושלום, התורה מזהירה אותנו שלא תלכי מבקר. לדעת שזה דבר שאנחנו צריכים לתקן. ושכל אחד באמת יחשוב איך הוא יכול לעשות יותר כבוד שמיים, יותר, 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 יותר לדאוג לכתרו של המלך. יותר לזה לא לפגוע ולא לפגום בכתרו של מלך חס ושלום. אז ודאי שאותו כתר של קורונה הזה לא יפגע בנו. רואים את זה הבעלים, שמי שצריך לדבק, נדבק. מי שלא צריך לדבק, לא נדבק. מי שצריך ללכת, הולך. וזה יהיה בקצה המדינה, בסוף העולם שם, בסוף העולם שם. אנחנו לא יודעים שום דבר. כל אחד הוא איתנו צריך לעשות את שלו, בורא עולם יהיה איתנו. אנחנו נברך את כולם בברכת כל המחלה שהסנדה נצאינו עושים עליך, כי אין אדומה רופאיך. בעזרת השם שנזכה באמת להתחזק, לקחת את הדברים הללו אל הלב. להתפלל על רפואת כל החולים, כל חולי עמו ישראל ורפואת העולם בכלל. מי ששונא ישראל, שיקח אותו. אבל בעזרת השם, כל אלה שבאמת צריכים לחיות, בורא עולם יחיה אותם, ונזכה בעזרת השם לשמוע בשורות טובות, ישועות ונחמות, שבת, שלום וברכה.